שבוע אחרי מותה, העובדת האלמונית של המאפייה הגדולה בירושלים, עדיין שוכבת בחדר המתים מבלי שאיש יגיע לזהות את גופתה. שמע, הכתבה שלי יורדת לדפוס, גם אם זה לא מוצא חן בעיניך. זה השיבוץ האחרון שלו. ליה פטרקה, מספר עובד 535, ניקיון כללי. עושה הלוויה מכובדת כמו שמגיע לה. אני שואל אותי. באמת היית רוצה להיכנס, היית מביא פרחים. תחזור מתי שאתה רוצה. תגידי, באמת נראה לך שזה מה שחסר לי עכשיו בחיים, המסע ההשפלה הזה? תגידי, איפה הקונסול? אני הקונסול, נעים מאוד. תן לי להסביר לך משהו, אדון ממונה על משאבי אנוש. או, אתה לא במזרח וגם לא במערב. היי, היי, היי! הילד לא יודע לי משהו. לא, לא, זה משפחה לא בסדר, אני אומרת לך. עכשיו רוצה שנביא את סבתא שלו להלוויה. אנחנו לוקחים פה וואחד סיבוב. 1,000 קילומטר כדי לעשות את הדבר הנכון. Did you come here a lot with your mother? It was last time I see her. היי. אני חוזר הביתה.